חוצפה שבאתם לערב שמארגן מרכז התיעוד על יהודי צפון אפריקה במלחמת העולם השנייה שבמכון בן צבי לרגל יום השואה, לציון יום השואה הבינלאומי שבדרך כלל מציינים אותו ב-27 בינואר שזה יום שחרור מחנה אושוויץ ואנחנו בחרנו לעשות אותו הערב עם נושא כמובן שמיוחד לדברים שאנחנו עוסקים בהם בנושא של מה קרה ליהודים בצפון אפריקה במלחמת העולם השנייה פרופסור עפרה תירוש בקר ראש מכון בן צבי וחנן וכל הצוות של מכון בן צבי תודה רבה על כל העזרה ותודה רבה לכם שבאתם. במסגרת הפעילות שלנו במכון, אני רוצה לפחות להזכיר עוד שני אירועים שאנחנו מתכננים אותם בהמשך, ואני אשמח אם תהיו שותפים גם להם. החל מה-12 בפברואר, אנחנו נארגן סדרת הרצאות שקוראים לה, קוראים את אנדרי שורקי. אנדרי שורקי היה אולי גדול האינטלקטואלים היהודים שחי ופעל בצפון אפריקה, בצרפת, וחזר לצרפת, והיה בישראל, פעיל מאוד בכל, והמורשת שהוא השאיר, התרבותית, האינטלקטואלית, מאוד גדולה ומאוד משמעותית. ואנחנו נקדיש 6 הרצאות פעם בחודש, כל יום שלישי. הסדרה הזאת תפורסם באתר של המכון. ההרצאה הראשונה תתחיל ב-12 בפברואר, ב-6 בערב במכון. נכון. הדבר השני שאנחנו עושים לקראת יום השואה והגבורה בישראל שיחול בתחילת חודש מאי 2019, אנחנו ב-30 באפריל נארגן ערב מיוחד לציון יום השואה והגבורה והפעם בחרנו בנושא מאוד מיוחד של החברה הישראלית והשואה בצפון אפריקה. אנחנו נעלה לפה הצגה שנקראת סבוטאז', הפרטים יופיעו באתר ולפני הצגה יש פה יום עיון שיעסוק בנושא של יהודי צפון אפריקה במלחמה ואני בהחלט מזמין אתכם ומקווה שתהיו שותפים לפעילות שלנו. היום בערב אנחנו נשמע 3 הרצאות ונצפה בסרט. ההרצאה הראשונה תהיה של ידידתי וחברתי גברת ניקול כהן חדד. את ההרצאה השנייה אני אתן וההרצאה השלישית תהיה של דוקטור רמי קמחי, גם הוא ידיד והוא גם הבמה של הסרט שאותו נראה לאחר מכן ליל הפתעים והוא יציג אותו בהרצאה שלו. אני חושב שבשלושת ההרצאות האלה תשמעו גם מחידושי המחקר שיש היום על יהודי צפון אפריקה במלחמת העולם השנייה. וכמו שאמרתי, ראשונת הדוברים היא גברת ניקול כהן חדד. ניקול כהן חדד היא ביתו של ראול כהן חדד, שהיה המזכיר הראשון של הוועד שטיפל בשימור המורשת של תנועת ההתנגדות של השמיני בנובמבר 1942 באלג'יריה. ראול פעל, אם אני לא טועה, עד 2012, ואחרי זה מה? יש לי דומילדוז. כן, כאילו... יכול להיות שאני נתתי, לא, הוא כבר מת, כן, נפטר ב-2002. בכל אופן הוא השאיר אחריו ארכיון, באמת יוצא דופן באיכות שלו, וניקול הבינה את החשיבות של הארכיון, ואפשרה לכל הארכיונים החשובים בעולם, שעוסקים בנושא לעיין בחומר, להשתמש בחומר, כי באמת יש פה את כל החומר הראשוני החשוב על הנושא, ובנוסף לזה היום היא נשיאת הארגון של לוחמי השמונה בנובמבר 1942, שפעלו כמובן באלג'יריה, היא מארגנת כל שנה כנס בפריז שעוסק בנושא הזה והכנסים שלהם חשובים, הפעילות שלה חשובה. לפני שנה הצליחה לארגן משלחת ראשונה שנסעה לאלג'יריה כדי לראות ולהגיע לאותם מקומות שבהם פעלה המחתרת. וגברת ניקול כהן חדד תדבר על תנועת התנגדות ידועה אך מוחרמת. סילבופה. אוקיי, okay, אז קודם כל העברית שלי לא 100%, אבל אמרו לי צרפתית, אנגלית, עברית, אמרתי מה שאתם רוצים. אז עברית, בסדר. אז הוא יעזור לי אם יש לי, אוקיי. אז אני לא יודעת מה, כמה אתם יודעים על הפלישה של נובמבר 8-42, שזה היה אמריקאים ובריטים בצפון אפריקה. כן? יש? כן. אוקיי. אז... בעצם אני אדבר על משהו קטן מאוד על הנושא הזה, אוקיי? Very focused. שזה אומר ש... כמו אומרים רזיסטנס? התנגדות. התנגדות? מחתרת? חברי המחתרת. המחתרת
לא, מה שאומר שהמחתרת לא, לא שוחררו על זה, אבל לא הכירו את החברי מחתרת כחברי מחתרת, אוקיי? ולא הכירו, אני אסביר למה. ובזמן שהם היו חיים לא ידעו למה לא הכירו. הם רצו שיכירו את זה באופן קולקטיבי, אבל זה לא קרה. והם עשו, הם שלחו מכתבים פה ושם לבקש, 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 שנים, עוד 40 שנה, ממשיך. ולא מזמן אנחנו מצאנו, איזה ארכיב? ארכיון. בארכיון, למה? וזה ממש פתאום ככה, אחרי שנים. אז אני אסביר את זה עכשיו. אוקיי. אז לא שכחנו, זה קצת את הסיפור שלהם, שהיה הסידור כדי שיעזרו את האמריקאים להגיע, זה לעשות שהצרפתים אבישי, הם לא יכלו להילחם נגד האמריקאים. כדי לעשות את זה, הם הלכו לכל המקומות הלילה הזאת, לתפוס את כל הגנרלים, את כל האנשים חשובים, כדי שהם לא יוכלו לתת, לדוני דיזורדר, לתת פקודות. וזה היה כמה שעות של זה, וזה עשה שהאמריקאים יוכלו להגיע בשלום באלג'יז, אבל זה לא קרה באורן ובמרוקו אותו דבר, בגלל שאז היו כמה דברים אחרים באורן, אחד מהאנשים של הרזיסטנט שהיה שם היה מיליטרי, והוא חשב שהוא יכול להגיד לראש שלו, תבוא בצד שלנו, והראש שלו אמר, מה פתאום, ואז זה דפת כל העניין, ואותו דבר קרה עם מרוקו. אז בגלל זה היו מתים, הרבה אנשים מתים, עם אורן ועם מרוקו. עם מרוקו היו 500 אנשים בערך מצד של אמריקאים ובריטים, ו-1,500 מצד של הצרפתים. ובאלג'י היו רק שני אנשים מתים. אז מה שקרה היה איזה איש מיליטרי שהממשלה של וישי ביקש שאם יש אינבייז'ן, פלישה. לא, לא, אינבייז'ן. Invasion. Ça veut dire quoi? L'invasion. Une invasion. S'il y a une invasion. Plicha. Ah, Plicha, alors c'est pas le débarquement, alors. Il a dit que le Plicha, c'était le débarquement. Non. OK. Imyesh, OK. Imyesh anashim shem lo tsarfatim shem magim le צפון אפריקה, אז צריך ללחם. לא משנה מי זה. זה היה הפקודה של וישי, אוקיי? אז היה איזה מיליטרי שהיה התפקיד שלו לעשות את התוכנית הזאת. אז הוא השתמש בתוכנית הזאת, אבל נגד הממשלה של וישי. ואז מה שהיה, התוכנית הייתה של לשים איזה משהו על היד, ו... היה להם פקודה, הם מגיעים לכל המקומות, איפה שיש הגנרלים, ואומרים, עכשיו אנחנו, לפי התוכנית, אנחנו תופסים את המקום. זה מה שעשו. וזה עבד, הגנרלים היו במקום, והם תפסו אותם מספיק שעות לזה. אז, לא, רגע, אז אני רוצה להגיד כמה דברים כשאני לא רואה רחוק ככה. אז הדבר הראשון זה היו בערך 400 אנשים, מזה 85% מזה היו יהודים, ומה שעשו מ-40, מהזמן שהפסיקו את המלחמה עד 42, קמו איזה חדר כושר, הם עשו התעמלות, ואחר כך קמו דה נוקליוס, דה נויו, תאים של אנשים, כדי, אבל, אוקיי. אז זה קראו את זה,
במקום הזה שמו איזה איש בשם ג'אוגרה שהוא היה בוקסר קודם, הוא לא ידע מה שקרה, הוא היה את הראש של המקום, אבל אנשים עשו התלמנות, באותו זמן הם היו רזיסטן, אבל הוא לא ידע, אז הוא היה אנטרנה, הוא אימן אותם, והוא לא ידע על מה זה היה. בסוף יש איזה ריפורט על אנשים שהיו במקום הזה, אז אנחנו יודעים את השם שלהם. למה אני אומרת שידוע? בגלל שכל השמות של אנשים שם, אנחנו יודעים אותם. וגם בשנת 50, מישל אונסקי בספר שלו גם כתב את השמות של כל האנשים, אז זה ידוע אנשים, זה לא ששכחנו על אנשים, יודעים על אנשים כבר מהתחלה. וגם ב-30, את האניברסרי של ה-30 שנה אחרי זה, הבריטים והאמריקאים עשו משהו גדול וגם עוד פעם יודעים על זה. אז זה לא ששכחנו ולא יודעים. זה היה הדבר ששמו על היד אז. להראות, אני לא יודעת אם אתם רואים, אבל בעצם כל המקומות השחורות זה המקומות שהם תפסו בלילה הזאת, אוקיי, באלג'ירס. זה לא, לא צריך לראות את זה, רק שלהראות לכם שזה הריפורט של המקום שעשו את הספורט שמה. זה התחלה של הריפורט וזה בעצם הסוף של הריפורט. מה שמעניין, למה אני אומרת את זה, שזה זה היה בשנת, כתבו את זה נגיד בשנת 46 משהו כזה, בשנת 50 האיש שכתב בספר, הוא כתב בדיוק אותם שם ואותו שורה. זאת אומרת, מתחילים עם זרמתי, לא משנה, מתחילים עם זרמתי וזה, הוא לא שינה שום דבר. יש טעויות בהתחלה, אז הוא כתב את הטעויות עוד פעם, אוקיי? זה מעניין בהיסטוריה שלפעמים יש טעויות וזה ממשיך הלאה. זה רק בשביל זה שאני מראה לה, זה הספר שלו וזה כל הרשימות, אז אנחנו מכירים את כל האנשים, כל הרשימות פה, אוקיי? עכשיו, מה קרה בנובמבר 9? יום אחרי זה, בצרפת, בעיתון אנטישמית. מה כתבו? כתוב, הפיכה של היהודים. הפיכה של היהודים. למרות שהם לא עשו את זה ממש כיהודים, עשו את זה כפטריות, עשו את זה כצרפתית, למרות שלקחו להם את האזרחות צרפתית, הם הרגישו, הם צרפתים ועשו את זה ככה. אבל עכשיו האנטישמיות אומרים, זה היהודים שעשו את זה. היהודים ממש, וגם הלילה הזאת, מה שהיה מעניין, גם במשפחה אחד, נגיד, היה שלושה אחים, הם לא ידעו עד הלילה הזאת, כשהם הלכו לאותו חדר, מה, גם אתה? גם אתה? זה היה כל כך סודי, זה היה ממש טוב. אוקיי, אז ממשיכים. וזה בדיוק אותו סיפור של העיתון. אז אני אמרתי not forgotten, אבל קצת כן forgotten, זה במקומות אחרות, שזה, אני שפה פה לבואר דולה, שזה לדוגמה בצפון צרפת, בקור יש מוזיאום גדול, memorial, קור memorial museum, איפה שזה בנורמנדי, איפה שהיה את הדבקמון האחרן של יוני פלישה, של יוני 44, אז זה, עושים הרבה על זה, אבל אם אתם מסתכלים בפנים, אין שום דבר על נובמבר 8-42. זאת אומרת שזה כמו שהמלחמה קטסטרופה עד יוני 44. זה מעניין, הם לא הראשונים, הם לא היחידים, יש גם אחרים ככה. אז זה מעניין גם בהיסטוריה, עשיתי גם חיקור,
מחקר קצת על הספרים בצרפת, לליסי, לתיכון, וזה כך בפת בית ספר תיכון, לראות מה יש, או שיש שורה אחת, או שיש שום דבר, אוקיי? אבל צריך להגיד את האמת, יש כל מיני דברים בהיסטוריה, מן הילדים, איך לתפוס את כל ההיסטוריה, אבל אין, אוקיי. עכשיו, מה שמצאנו זה לא מזמן, וזה במקום של ארכייבס בצרפת בווסן, שזה סרוויס היסטוריק דה לה דפנס, ומצאנו דוסייה, תיק מסמכים. תיק, איפה ש... אז זה מתחיל ב-46. אז מה שמצאנו, שאחד מהאנשים, שהשם שלו זה אורי דסטייה דה לה וילרי, שהוא היה רויאליסט, והוא היה רזיסטנט גדול בנובמבר 8 וגם לפני זה, ב-40 גם הוא היה בצרפת רזיסטנט גדול ואחר כך ב-44 עוד, ודווקא גם הוא היה חשוב מאוד לזה שדרלון, שהרגו את הדרלון, למרות את זה, בזמן שהיה צריך לסדר כל הניירות בשביל להגיד מי רזיסטנט ומי לא רזיסטנט, הוא שלר איזה שלום וזה להסביר להם איך שהוא צריך להיות שף דה ריזו. ראש מחתרת. ראש מחתרת, שהוא צריך להיות ראש מחתרת. והוא הסביר למה, והוא אומר באותו זמן, חשוב מאוד להגיד שבאלג'ריה יש איזשהו אסוסיאסיון, אגודה, שקוראים את זה אגודה של נובמבר 8-42, ובלה בלה בלה, שזה אגודה ככה, והוא אומר, Junior français. Alors, cette association ne doit pas être confondue avec un réseau, car les membres de cette association, élus un an après le débarquement du 8 novembre 1942, ne doivent en aucune façon être identifiés avec ceux qui ont été, avant le débarquement, les chefs effectifs du seul réseau de résistance en Afrique du Nord sous le commandement unique et incontesté d'Henri Dastier de la Vigerie. הפרדה ברורה בין המחתרת שפעלה לבין הזיכרון שלה לאחר מכן. זהו, אז הוא החליט זה ככה וזה ככה. אז הצרפתים מצרפת, לא מדרום אפריקה, מצפון אפריקה, הם לא, טוב, בסדר, אתה אומר לי נראה מה האחרים אומרים. ועשו קומישן וסאב קומישן ואז החליטו בסדר, אז רק הוא מקבל את הזה, ועם קבוצה קטנה של אנשים, אבל כל האנשים אחרים לא קיבלו. וזה ממש ככה, אחר כך המיליטרי שהוא עשה את הסידור שהסברתי לכם על היד וזה ככה, הוא ביקש שיכירו את הקבוצה הגדולה של הרזיסטנט, לא, זה לא הלך, זה היה ב-48 שהוא עשה את זה, ב-52 אורי דסטייה מת, וב-53 יש איזה מישהו בשם ז'אן סל, שכתב מכתב ואומר, אני רוצה לבדוק בדיוק מה הסיפור שמה, ואני חושב, אילו הוא אומר מה שהוא חושב, אבל באמת רואים שהוא חושש שזה לא היה בסדר. אז הם מסתכלים בחזרה על כל הניירות שהיה ב-48-46, ואומרים, טוב, ככה זה היה, ככה נשאר ככה. וזה הסוף העניין. עכשיו, כשאנחנו קמנו את העמותה, העמותה הראשונה זה היה מ-43 עד 2012. ואחר כך הם זקנים ומתו וזה, אז אנחנו קמנו
עוד עמותה ב-2014, ואחד מהדברים שרצינו לעשות זה להכיר את ה... שיכירו את זה כמו une résistance collective. זה התנגדות קולקטיבית, שזאת המחתרת שצריכה להיות. כן, קולקטיבית. אז אנחנו עדיין עובדים על זה, וכבר הייתי מכתבים עם ה-Ministry of Defense, וקיבלתי אנשים משתנים עם הזמן, עם הממשלות וזה ככה, אז עכשיו יש אנשים חדשים ושלחתי להם מכתב, וכשאני חוזרת אני ביקשתי פגישה והם אמרו לי להתקשר להם לעשות פגישה, אז אני עכשיו צריכה לחשוב טוב איך לדבר איתם, בגלל שהם מיליטרי וצריך לדבר את זה כמיליטרי, איך לעשות את זה כדי שיסכימו לדבר כזה. תראי להם את הסרט. עכשיו, אוקיי, אז זה אני אמרתי לכם, בעצם זה השם של האיש הזה, ז'אן סל, ואחר כך רואים נייח שאומר, זה צריך להיות בקונפידנציאליטי, זאת אומרת, הם לא רוצים לעשות רעש, ובסוף יש עוד מייח שאומר שבעצם זה אנשים שיש להם rivalry ביניהם, זאת אומרת, כן, זהו, ככה, ואז אנחנו לא רוצים להתייסק עם זה, ורציתי להראות לכם משהו אחר פה, בסוף זה משהו שנמצא לפני, היום ארבע ימים לפני זה, שזה מצאו, זה לא בקשר, אבל מצאו, וזה בקנדה, באקאב בקנדה, יש רק כמה ספרים בעולם מזה, זה סטטיסטיק שעל יהוד, זה רשימה של יהודים באמריקה ובקנדה, שזה היה ביד של היטלר. זאת אומרת, הוא היה לו, אם אתם זוכרים, הוא ביקש רשימות של כל מיני יהודים בכל מיני עיר פה ושעה וזה, וכל מיני מדינות, גם בארצות הברית וקנדה מצאו את זה עכשיו, וזה היה איזה איש גרמני שעשה את הסטטיסטיקה, וזה יש להם עכשיו ספר. אז למה אני אומרת את זה? בגלל שבצפון אפריקה יש דיבורים בעת, היו רשימות של יהודים או לא היו רשימות של יהודים, אני יודעת שבאלג'ריה ביקשו מהרב אייזנבט לעשות רשימה, והוא לא נתן את הרשימה, הוא לא אמר כן או לא, והוא לא נתן את הרשימה, זה היה בספטמבר 42 שביקשו. אני מבינה שבמרוקו, אולי אריאל קרסיינטי פה, אני מבינה שבמרוקו אנשים אמרו לי שראו שהיו רשימות, היו סנסוס, אני לא יודעת, ובתוניסיה זה היה עוד יותר פשוט, בגלל שהגרמנים היו שם, זהו. אז אני מוכנה עכשיו לשאלות, אם יש לכם. אריאל, שאלה. הוא קומנטר. עד 1942, לפי מה ששמעתי מהוריי, שב-11 לחודש נובמבר היה צריך להימסר רשימה לגרמנים. ואני ידעתי על הדבר הזה כי כשהייתי בבית ב-78 ראיתי את הפתק שמן קבלה כזאת שאבי, כמו לברכה, נרשם בתוך הרשימה שהייתה צריכה להימסר, וב-15 לנובמבר צריך גם כן להיות פוגרום, שלא קרה בגלל השמיני, זה מה שקיבלתי מההורים. יש משהו שחסר בפאזל, למה האמריקאים לא אומרים שיהודים? הייתה מחתרת יהודית, אז לא? לא, לא הייתה מחתרת יהודית, גם היהודים לא אמרו את זה. אני עשיתי אינטרוויו של אנשים יהודים ואחרים שהיו נובמבר 8, ולא עשו את זה כיהודים. היו יהודים, אבל לא עשו את זה כיהודים. עשו את זה כפטריוט וכצרפתים, למרות שהם לא היו צרפתים יותר, אבל עשו את זה כזה ולא... היהודים, הזכויות של יהודים, נכון. לא חוזרת להם אוטומטית. נכון. כי האמריקאים נותנים את ה... נכון. בגלל
נכון, נכון, נכון. זה מה שקראו את האקספדיאנט פרוביזואר עם דרלן. אוקיי? עכשיו, מה שכן, צריך להבין משהו. כשמשהו קורה, אוקיי? נובמבר 8 קורה, נכון? יש את הפלישה? פלישה. אחר כך, על מה האמריקאים עסוקים לבריטים? עם טוניזיה והיתר, הם גם בפסיפיק, הם גם במקומות אחרות, הם גם עם סטלינגרד וכל המקומות. אז יש דברים שצריך לחכות ויש דברים יותר דחופים, הם לא יכולים להיות בכל מקום. וזה העניין, שאי אפשר להגיד שבתשע בנובמבר צריך שיעשו הברוגשן של הדקרקרמיות, אי אפשר. זה צריך גם להבין באופן היסטוריה שצריך איזשהו זמן לכל דבר. זה קרה שישה חודשים אחרי זה. זה קרה, לא שישה חודשים, יותר, שנה נגיד אחרי זה. אוקיי? אבל זה היה גם צריך להוציא את דרלן מהתמונה. מי הרג את דרלן? לא היהודים. הרויאליסט והאחרים, הימנים הכי קיצוניים, אנטישמית, למרות זה הם הרגו את דרלן. אז צריך לראות שההיסטוריה לא כל כך כזה לבן ושחור וזה ככה, יש כל מיני דברים וזה מעניין, וכשהם היו ביחד, ז'וזה אבולקר ואורי דסטייה וגם ז'אן ריגו, שזה היה הכי איש של הקביל, והם אמרו, טוב, בזמן אנחנו ביחד, אחרי זה, כשאנחנו מסיימים, אנחנו הולכים לדרך שלנו, כולם שלנו. אבל ביחד זה, אז זה היה ביחד, וזה היה חשוב. אוקיי? עוד שאלה אחת. כן? כן. מותר לי להוסיף פה משהו. כן, רגע שסיים. אחרי. בזמן עשיתי את המחקר לאדווין בלק על הספר, הקשר של IBM לשואה. עכשיו, אגף הסנסוס, המפקדים במשרד הפנים הצרפתי משנות ה-30 קידם את השיטה הזאת. אז כשעבדתי בארכיון הלאומי בפריז, בארכיון הלאומי החדש, אני ראיתי הרבה הרבה רישומים של יהודים בקומיסריאט דז אפר ז'וויף של צפון אפריקה, אבל לא ראיתי רשימה קבוצתית. רשימה מה? קבוצתית. אז יכול להיות בהמשך, בפריז תוכל לעקוב אחרי זה, לחפש את זה. אז אני מניח עם כל הסטטיסטיקה עשו דברים כאלו, אבל עד כה לא התגלה דבר כזה. אבל אני יודעת שלא נתנו באלג'יריה את הרשימה. אבל הממשלה הצרפתית, משרד הפנים, רשמה ואספה את הנתונים באופן מתמיד. זה לא שהשאלה שהם היו זקוקים גם ליהודים, הם היו בתהליך של עשור, של 10 שנים באיסוף הנתונים על יהודים, גם בצפון אפריקה אבל מה שנמצא את זה אחרי זה? לא, השאלה זה איך עשו את זה גם. אוקיי. תודה רבה רמי, אתה תוכל להתייחס אחרי זה. כן. בסדר. פשוט אנחנו קצת מפגרים בלוח הזמנים. מה שתגיד, זה בסדר. אני ברשותכם ביקשתי לדבר היום על הרשת שנקראת רשת מוניה בתוניסיה. הסיפור של המחתרת שהציגה עכשיו ניקול ושידבר עליה רמי לאחר מכן הוא דבר מאוד ידוע. הוא ידוע הרבה מאוד שנים. גם הסיפור של רשת מוניה היה לפחות הוזכר בספר של ז'אק סבי שנכתב ב-1954, אבל בעצם לא היה לנו מקורות בכלל. הסיפור שאנחנו נחשפנו אליו, לפחות אני, היה ב-1983 כאשר כתבתי את עבודת הדוקטורט שלי וראיינתי את אלמנתו של אלפרד רוסי, שאני אדבר עליו מיד בהמשך, והמעט שהיא ידעה להגיד לי על מה שעשה אלפרד רוסי, זה שהוא היה שייך למחתרת שנקראת מחתרת מוניה בתוניסיה. אבל הסיפור של המחתרת, מה קרה, איך המחתרת הזאת התפתחה, בעצם לא היה ידוע במשך הרבה מאוד שנים. אני גם לא נכנסתי בצורה אינטנסיבית כל הזמן להמשיך לחפש על זה חומרים, אבל לאחרונה, בעקבות המידע שיש גם באינטרנט, אבל בעקבות